זה תענוג ללמוד כך. מה הדבר המשמעותי שלקחת מההכשרה של הייעוץ הזוגי? הנושא של ההקשבה, איך לנהל הקשבה, איך ליצור הקשבה, איך זה נראה כשמקשיבים לך, מה זה עושה לך, מה זה גורם, מה זה יוצר, ושל ההבנה של דברים שעד עכשיו כאילו לא ידעת אותם על בן הזוג שלך, ועכשיו פעם ראשונה שאתה באמת, שאתה מקשיב, הוא מקשיב לך גם, אתה מקשיב לו. את רואה איזה שינוי אצלך? קודם כל, שמתי על בעלי היקר, ואני כל הזמן מקבלת פידבקים מהסביבה. אתמול אח שלי אומר לי, תקשיבי, נכון שתמיד הייתם הזוג המושלם, אבל אין, אתם פשוט, באמת, אתם זוג מיוחד. אז אמרתי לו, תקשיב, זה לא בא מהאוויר, אני עובדת על זה. אני פשוט מיישמת את מה שאני לומדת. את מרגישה מוכנה? מרגישה מוכנה, כי אני חושבת שהדס, המרצה, היא כל כך מקצועית. היא כל כך יודעת מה שהיא עושה. וכל מילה שלה היא מדויקת. וההבחנות שלה והגישה שלה, הכל מדויק ונפלא. מה יש לך איזה עצה ככה למי שמתלבטת שלא בטוחה, שלא יודעת אם... דווקא במה מעצימה זה המקום הנכון ללמוד בו את הייעוץ הזוגי. יש המון המון מקומות ללמוד בהם, אבל במה מעצימה נותן לך באמת את המקום הנכון, המדויק, כי קודם כל יש כלים מאוד מאוד פרקטיים. הכלים הם מאוד גם מעשיים וגם מתנסים בהם. אנחנו למדנו 24 שיעורים, התנסינו, וההתנסות הזו, היא מה שהופכת אותי עכשיו ליועצת זוגית. זאת אומרת, זה כמו שמה שלמדתי אז, הלימודים שהיו לי, זה היה כמו ללמוד שחייה מחוץ למים. עכשיו למדתי לשחות בתוך המים, וזה שונה.